עכשיו השבת בי"ז בתמוז בצום היה את ה... בשנת אלפים תו קנ"ב הסתלק קודש הקודשים רבי שלמה מקרלין. רבי שלמה מקרלין הוא היה אומרים משיח בן יוסף בדורו. אומרים שהמגיד ממדריץ' התבטא עליו שהוא היה המשיח בדורו, בקדושה שלו, במדרגה שלו, הוא היה ממש קדוש קדוש. ופעם הבעל התניא, אדמו"ר הזקן, אמר עליו שהברכות שלו כל כך גדולות, שאם הוא יברך אבן שתלד בנים, האבן תלד בנים. ככה הוא התבטא עליו המגיד ממדריץ', הבעל התניא. רבי שלמה מקרלין ביום שהוא הסתלק מכף בית בתמוז, בי"ז בתמוז בשבת זה היה, ירו בו, הגוי הרשע שירה בו קראו לו ארמילוס, ארמילוס, יש לו את הספר שלו שמה שלמה, שם התקבצו כל דברי תורתו, שהוא בא, הוא רצה לגור אצל ליד האדמו"ר הזקן, והוא היה גאון מאוד מאוד גדול, עד כדי כך שהוא היה מבזה את הלמדנים. פעם המדרגה שלהם היה כל כך גדול שבשעה שהוא היה לומד הוא היה מזיע והיה כולו דם מהמסירות נפש שלו בלימוד. ומספרים עליו פעם אחת שהיום הזה קו בית בתמוז הוא נפטר, היה רבו של רבי מרדכי מלאכוביץ. רבי מרדכי מלאכוביץ היה רבו של רבי משה מקוברין בעל האמרות משה, שאמר שהוא מתבייש שלא נבנה בית המקדש בימיו. על זה הוא מתבייש. ריבונו של עולם, בושתי ונכלנתי שלא נבנה בית המקדש בימי. אז זה הבושה הכי גדולה. אמר שיהודי נפטר מן העולם, הבושה הכי גדולה שלו, שהוא לא זכה לראות את בית המקדש בחייו, זה הבושה הכי גדולה שלו, שהוא היה בעולם. ואז רבי שלמה מקרלין היה בדיוק בתפילה, בי"ז בתמוז, בשבת, בבית כנסת, התפללו, היה קדושת כתר, הוא אמר כתר, ואותו חייל קוזק רשע, כיוון עליו את הכלי שרפה, וירה בו, רבי שלמה מקרלין התעלף, וכך לקח כמה ימים עד שנפטר בכ"ב בתמוז. לכן כ"ב בתמוז זה יום שמסוגל ממש לפעול ישועות בשמיים, מי שרוצה להתפלל ולבקש בזכות הרבי שלמה מקרלין, יכול לראות ישועות, ניסים ונפלאות למעלה מהטבע. כידוע שאנחנו כבר הרבה שנים עושים את ההילולה ושמחים ומזכירים אותו, סגולה לדבר ממנו, להזכיר אותו, היה לו מסירות נפש גדול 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 על עם ישראל, ומספרים עליו פעם אחת, שהיה קטרוג גדול מאוד בשמיים על התפילה. אמר שיש קטרוג מאוד מאוד גדול בשמיים על שלא מתפללים תפילה בכוונה. הוא הוציא את כל הספסלים מהבית כנסת שהוא יישאר לבד. עמד באמצע בית המדרש והתחיל להתפלל וצעק ואני תפילה. ככה הוא התפלל, התפלל, התפלל. עד שאמר ביטלתי את הגזרה וככה התבטלה הגזרה. אז רואים שביום של רבי שלמה מקרלין בכף בית בתמוז, מי שרוצה להתפלל, להזכיר את הזכות שלו, זה דבר גדול מאוד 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 להזכיר אותו, לבקש בזכותו, דבר גדול. מי שרוצה, יזכיר אותו, תבוא לברכה. יהי רצון שזכותו תגן עלינו ועל כל ישראל אחינו, אמן. הוא אמר פעם שיהודי שוכח שהוא בן מלך, זה החטא הכי נורא שיש. זה החטא, אין יותר חטא מזה. שיהודי שוכח שהוא בן מלך. אם הוא זוכר שהוא בן מלך, לא עושה שום עוון. זה שהוא שוכח שהוא בן מלך, זה החטא החמור ביותר. כך אומר רבי שלמה מקרלין. דבר גדול מאוד.